עדיין החיסרון מורגש, אפילו שעבר שנה כמעט. החיסרון שלו ממש ממש מורגש, ככל שעובר יום ועוד יום ועוד יום, זה אפילו נהיה יותר קשה ממה שהיה. זה לא נהיה יותר קל. It's sort of a milestone for so many things. Being taken hostage, for losing my home, for losing my husband that I actually didn't know that I'd lost him for two more months. But it's like all of those things together, and the situation is still so horrible. אחרי כל האסונות שעברנו לאורך ההיסטוריה, הגיע זמן שנלמד לחיות זה עם זה, לחיות ולצמוח, ולא להרוג ולא להרוס, ושסוף סוף יהיה שלום על פני האדמה, ואנחנו נוכל לבנות את חיינו, וכולם יוכלו לחיות בשקט זה לצד זה.